הקורא הרע. מבקש תמיד לדעת, ולדעת תכף ומיד, מה קרה באמת. מה הסיפור שמאחורי הסיפור. מה הקטע. מי נגד מי. מי בעצם זיין את מי. מה רוצה הקורא הרע, הלא הוא הקורא הנצלן, העצל, והקורא הסוציולוגי, והקורא הרחלן המציצן? שיגלו לו סוף סוף ובלי שום קישוטים וזיבולי מוח, מי באמת עשה את זה עם מי ואיך וכמה. זה כל מה שהוא רוצה לדעת, ובכך יבוא מיד על סיפוקו. סיפוקו של הקורא הרע כרוך בכך שדוסטויבסקי המהולל והמפורסם בכבודו ובעצמו נחשד במעורפל באיזו נטייה אחורה לשדוד ולרצוח ישישות. ויליאם פוקנר, בטח היה איכשהו מעורב בגילוי עריות, ונבוקוב, פועל קטינות, וקפקה, בטח היה חשוד במשטרה, הרי אין אשם בלי אש, שלא לדבר על מה שסופוקלס עשה לאבא שלו, ועל מה שהוא עשה לאימא שלו, כי אחרת, מאיפה הוא ידע לתאר את זה כל כך חי? מה זה חי? אפילו יותר חי ממה שזה היה קורה בחיים.